אז מה קורה חברים? כאן עידן תלם, in the game, והיום אנחנו בעוד סרטון מהבידוד! סתם חברים, אני לא בבידוד, אני פשוט מקשיב להוראות משרד הבריאות, נשאר בבית ושומר על כל העולם מהנגיף המסוכן. חבר'ה, היום בהתאם למצב בחוץ ובגלל שזאת עונת המשלוחים שבה תוכלו לראות את השליח הנודד מסתובב ברחובות, קיבלתי במשלוח VIP חבילה ענקית של פופי! כן, כן, הרבה זמן לא היה לנו סרטון אנבוקסינג של בובות פופ, והיום יש לי פה בובות פופ מאוד נדירות שאני רוצה להראות לכם. אז כמובן, כרגיל, אני רוצה להודות לאתר מיסט ששלחו לי את כל הבובות שתראו פה היום. אם תרצו לקנות אחת מהן, יש לינק למטה, וכמובן שיש להם משלוחים עד הבית בהתאם לקרנולה. שלא נדע, מחלת הקרנולה הזה. אז אם תאהבו אחד מהם, לכו ותתחדשו. אז חבר'ה, אחרי שנתתם בלייק לסרטון הזה, כי אתם אוהבים פופים, כי אתם אוהבים אותי, כי זה בחינם ומה אכפת לכם, אני ביקשתי יפה. ואחרי שהפכתם את הכפתור האדום ללבן ונרשמתם לערוץ, אני חושב שהגיע הזמן להתחיל! וואי, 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 כמה פופים. טוב, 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 טוב. אז אני הולך להתחיל מהפופים שאני חושב שהם פחות שווים עד להכי שווים, ככה שאני שומר לכם את הטוב לסוף. אוקיי, אז יש פה מלא פופים שמחולקים לנושאים, אני חושב שנתחיל מהגיימינג. אוקיי, אז המשחק הראשון שפותח לנו את סרטון הפופים הוא Apex Legends! חברים, יש פה שני פופים של Apex Legends, אחד נקרא Pathfinder והשנייה Lifeline, זה בעצם דמויות מ-Apex Legends, בואו אני אראה לכם. אוקיי, זה Pathfinder, זה הרובוט שב-Apex Legends, אז הנה תראו איך הוא נראה. לי יצא לשחק איתו ממש הרבה, והאמת שהוא גם ממש יפה ומציאותי. ממש עשו לו את הראש, ויש פה את המסך הקטן בבטן שלו, והוא גם עושה לייק. בקיצור, פופ ראשון. אוקיי, והפופ השני הוא של לייפליין, וזה אחד הפופים המגניבים. אם תסתכלו טוב, יש בעצם סטנד לרובוט הקטן של לייפליין, שבעצם ממלא חיים לקבוצה, למי מכם שמכיר את המשחק. ככה היא נראית, היא עושה סוג של פיס עם האצבעות, והרובוט לידה, היא נשענת עליו, היא קורצת. בקיצור, פופ ממש מיוחד. אוקיי, המשחק הבא שקיבלנו ממנו פופים הוא Overwatch! כן, כן, חברים, קיבלנו את מוירה ובסטיון, שתי דמויות מ-Overwatch שאני מאוד מאוד אוהב. וואו, אוקיי. אז נתחיל ממוירה, יש לה עיניים בצבעים שונים, היא מחזיקה כדורים, אם תסתכלו טוב, שזה בעצם הכדורים מהמשחק שלה, שכדור אחד היא מרפאת וכדור אחד עושה דמג'. וואו, האמת, למי שאוהב את מוירה מ-Overwatch, חבר'ה, אחד הפופים באמת היפים. מבט אחרון עליו לפני שהוא הולך, וביי. וואו, איזה פופ גדול. אומלה. מפגר! וואו. חבר'ה, זה הפופ של בסטיון מ-Overwatch, שזה בעצם הטנק, הוא בגודל 6 אינץ', שזה יותר גדול מרוב הפופים. ואני חייב להגיד שזה אחד הפופים היפים, יש לו פה את הציפור שתמיד יש איתו, יש לו על הגב את המיניגן שהוא משתמש בו בצורת הטורט שלו. וואו, חבר'ה, זה אחד הפופים המדויקים, ומי שאוהב את בסטיון, זה לגמרי בשבילו. אוקיי, משחק הבא. אז יש לי כאן שני פופים שהם בעצם סוג של משחק, אבל זה משחק שהוא גם סדרה. חברים וחברות, קבלו את דרגון בול! כן, כן, חבר'ה, יש גם משחק שנקרא דרגון בול זי קקרון, שעשיתי עליו קצת לייבים, וגם, כמובן, שיש את הסדרה. אז אני לא יודע אם להחשיב את זה כגיימינג או סדרה, אבל... תזרמו איתי. ממש לא, אבל סבבה, אחי, נזרום איתך בשביל הקטע פה. וואי, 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 אוקיי. אז הפופ הראשון הוא של וג'יטה שעושה גליק גן. אני לא יודע אם תראו את זה, אבל יש פה את כל הכוח שבעצם יוצא ממנו, וזה כאילו תלוי באוויר. הוא יושב ככה על סטנד, כי הוא בעצם אף. כמו שאתם רואים, הוא באוויר, הוא לא עומד. וואו, איזה פופ מטורף. איזה יופי. איזה יופי. איזה יופי. אוקיי, הפופ הבא גדול במיוחד. אני חושב שהוא אפילו יותר גדול מבסטיון שהיה לנו לפני דקה. וואי. וואי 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 וואי. חבר'ה, שימו לב, שני הפופים של דרגון בול, גם ויג'יטה שהראיתי לכם עכשיו וגם זה, הם ספיישל אדישן, כלומר במהדורה מוגבלת. וואו, איזה מטורף. חבר'ה, קבלו את שנרון מדרגון בול, הדרקון האגדי, עם כל שבעת הדרגון בול שנמצאים על הרצפה. אני חייב להגיד שאני לא יודע למה הוא ירוק, כי הרי אני יודע מה הצבע שלו. אתה אידיוט. אבל מומחי הדרגון בול שם בחוץ, תכתבו למטה בתגובות, אני בטוח שאתם יודעים. תראו את הפופ הזה, איזה מטורף שנרון, ועל הרצפה כמובן שיש את כל שבעת הדרגון בולס עם הכוכבים הספציפיים. איזה פופ מטורף, וואו. אוקיי, חברים, יש לי פה משחק אחרון, ואז אנחנו עוברים נושא. חברים וחברות, אני די בטוח שחיכיתם לזה, קבלו את פורטנייט!
כן, כן, חבר'ה, 4 פופים חדשים לגמרי שיצאו ממש לאחרונה של פורטנייט. יש המון פופים של פורטנייט עד היום, אבל ספציפית אלה הם הכי חדשים שיש. אז זה הפופ הראשון, זה של סקין שנקרא ווילד קארד, הוא לא הכי מיוחד שיש, הוא כמובן מאוד מדויק, אבל למי שאוהב את הסקין, אחלה של פופ. הוא די פשוט, מה שמיוחד פה זה בעצם המסכה שיש לו על הפנים. אוקיי, הפופ השני הוא של סקין שנקרא פיש סטיקס, והוא כבר הרבה יותר יפה, זו באמת דמות מגניבה וממש ממש חמודה, הוא גם שם בדיוק את היד שלו על העין כאילו הוא חושב. גם הגוף שלו הוא ממש גוף של דג, ויש לו תלבושת מגניבה ואפילו זקנקן כאן למטה. פופ מגניב, פופ מגניב. וואו, זה כבר פופ באמת מגניב. זה בעצם הסקין שבו את הדמות שרוכבת כאילו על למה, ורואים את הרגליים של הדמות למטה, זו בעצם תחפושת, הוא לא באמת רוכב על למה, יש באמת סקין כזה. אני חושב שקוראים לו גידי אפ. כמו שתגידו לגידי גוב, תעלה למעלה. לא הבנתי. וחברים, הגענו לפופ האחרון של הפורטנייט, שימו לב לפילי! חבר'ה, זה פילי הבננה, זה הסקין בננה שיש בפורטנייט. פה כבר באמת אין שום דבר מיוחד, זה פשוט הסקין של הבננה, אבל הוא אחד החמודים, הוא אחד היפים, הוא גם יציב ברמות כי יש לו רגליים גדולות, גם למעלה כאילו הבננה מתקלפת. אחלה של סקין, סקין ממש יפה, סקין פשוט. לא סופר מיוחד, אבל הוא יפה ממש, ואני חושב שכל אחד צריך כזה לאוסף פורטנייט שלו. אוקיי חברים, סיימנו עם תחום הגיימינג. עכשיו יש פה מלא מלא פופים מעולם גיבורי העל, אז אני אשמור את זה לסוף, כי יש לי פה רק פופ אחד מעולם הטלוויזיה. חברים, אני חושב שזה הפופ הכי מיוחד שאתם תראו פה היום, אבל אני רוצה להראות לכם אותו כבר עכשיו. אני רוצה שתקבלו את ריק מריק ומורטי, שיושב על אסלה, ולא רק שהוא יושב על אסלה, ועוד מעט אתם תראו את זה, האסלה גם עושה רעש. כן, כן, חבר'ה, זה פופ עם סאונד, משהו חדשני, סופר נדיר, שאני מת כבר לפתוח ולהראות לכם, אז למה אני חופר? וואו, זה גם ממש גדול, זה לא פופ קטן בגודל הסטנדרטי. וואו, אוקיי, זה אחד המגניבים, אני לא יודע איך לאכול את זה אפילו. תסתכלו על הדבר הזה, זה פשוט ריק עם כתר יושב על האסלה, ויש פה גם נייר טואלט. למי שכן ראה ריק ומורטי, זה מפרק ספציפי כמובן, שריק נכנס לאסלה ויושב עליה ועושה שם את ענייניו. Look at you sitting there, king shit. On his throne of loneliness. ועכשיו חברים, לרגע שחיכינו לו, יש פה כפתור, אם תסתכלו טוב, אני הולך לחוץ עליו ו... מה? מה זה היה? זה לא נגמר. בוא נריק, מה אכלת? שווית לארוחת צהריים? וואו, פופ ענק. פופ ענק. הוא גם תרתי משמע ענק, תראו את התחתית. טוב, טוב, טוב. חברים, סיימנו עם הגיימינג, סיימנו עם הטלוויזיה, הגיע הזמן לקולנוע, לגיבורי העל. וואו, יש פה כמה פופים מיוחדים ברמות, אני אראה לכם את זה עוד מעט. אוקיי, אז הפופים הראשונים שאני רוצה להראות לכם מעולם גיבורי העל הם מסרט שעוד לא יצא שנקרא בלק ווידו. האלמנה השחורה מהנוקמים קיבלה סרט משלה ויש לנו פה 3 פופים מהסרט. אז הפופ הראשון הוא של דמות שנקראת הרד גרדיאן, שאם ראיתם את הטריילר אני חושב שזה אבא שלה, והוא נראה ממש ככה. הוא סוג של קפטן אמריקה בצבע אדום, גם יש לו את המגן שאני לא כל כך מבין למה. מי שראה את הטריילר הוא כמובן זקן, אבל הפופ הזה זה החליפה שלו, של הגיבור על. הם בעצם משפחה של גיבורי על, וזה הרד גרדיאן. פופ יפה, פופ יפה. אני עוד לא ראיתי את הסרט, אז קשה לי סופר להתלהב מזה, אבל יש לו חליפה מגניבה ורואים שזה דומה לו. אוקיי, הפופ הבא הוא ספיישל אדישן עם המדבקה, וקוראים לו טאסק מאסטר. עכשיו אני לא בטוח, אבל אני חושב שזה האויב של האלמנה השחורה בסרט החדש. ככה הוא נראה, הוא נראה די מגניב, יש לו ידיים כאלה כמו הפנתר השחור, וחליפה נורא מגניבה עם משקפי סקי כאלה. דמות מגניבה סך הכל, גם על המכנסיים שלו יש מלא T, סימני T של האות T, כי קוראים לו טאסקמאסטר, וזה פופ יפה. שוב, לא ראיתי את הסרט, אבל פופ יפה. והפופ האחרון מהסרט זה כמובן איך אפשר שלא, האלמנה השחורה בעצמה. וואו, אוקיי, קודם כל זה לוק ממש חדש שלה שאף פעם לא ראיתי, כי יש לה סוג של קוקו כזה. יש לי פופים של האלמנה השחורה מהסרט של הנוקמים, ויש לה סוג של קרה, אז זה באמת שונה. אבל מה שהכי מגניב פה זה הנשק שלה, שיש לה סוג של לא נונשקות, אני אפילו לא יודע איך קוראים לזה, העורך ינסה לשים את השם פה עכשיו, אבל הנשק שלה נראה ממש ממש מגניב. וזה גם נשק שלא ראינו שיש לה עד היום, אז זה ממש מיוחד. טוב, תודה לאלמנה השחורה. אוקיי, עכשיו יש לי פה 4 פופים סופר מיוחדים, סופר נדירים, ששמרתי במיוחד לסוף. הם גם כן מעולם גיבורי העל, אבל
בואו תראו. אוקיי, הראשון הוא כמובן ספיישל אדישן עם מדבקה, והוא של סופרמן. אבל חברים, אם תסתכלו טוב, זה סופרמן עומד על חללית, איזשהו רגע מהסרט שהיה לו, אחד מהם לפחות, כי יש לו כל כך הרבה. אני חייב לפתוח ולהראות לכם, שנייה. וואי, וואי, וואי. חבר'ה, זה פופ בעצם מקולקשן מיוחד שנקרא ג'ים לי. זה איזשהו גרסת דלוקס של איזה מעצב שעושה פופים סופר מיוחדים. וואי. חבר'ה, זה אחד הפופים הכי מיוחדים שראיתי בחיים שלי. זה סופרמן עם הגלימה עומד על בעצם חללית. תראו את הדבר הזה. תראו את הדבר הזה. איזה מטורף. תראו איזה יופי. What a dumbass. טוב, רשמית אני חושב שזה הפופ הכי יפה ומיוחד שיש לי באוסף. באמת, איזה פופ מטורף, עם משטח, והוא כל כך יפה. וואו, פופ מדהים חבר'ה, פופ מדהים. אוקיי, הפופ הבא הוא לא פחות מגניב. גם הוא עם הדבקה של ספיישל אדישן, גם הוא מהמהדורה המוגבלת של ג'ים לי, של הפופים המיוחדים בעיצוב סופר נדיר. חברים וחברות, קבלו את וונדר וומן. אבל אם תסתכלו טוב, תראו שיש לה ביד את השוט שלה, והיא עומדת על איזשהו הר. אני חייב לראות. וואו, איזה יופי. חברים, קבלו את וונדר וומן. וואו, חברים, תראו, היא מחזיקה את השוט שלה, ויש לה מגן, ויש לה גלימה, והיא עומדת על איזה הר. תראו את שניהם ביחד כמה הם מיוחדים, ובאמת שונים מפופים אחרים. וואו! אוקיי, חבר'ה, נשארו רק עוד שני דברים. אחד, זה פופ, ששמרתי אותו לסוף, הוא לדעתי הפופ הכי יפה והכי מגניב שקיבלתי יותר אפילו משני אלה. והשני, זה עוד חבילה קטנה עם פופ אקסקלוסיבי בתוכה, עוד שנייה תבינו. אוקיי חברים, אז הפופ הזה זה לדעתי הפופ הכי מיוחד של הרגע הכי נדיר בעולם הקולנוע של מארוול. קבלו את I am Iron Man. חברים, זה גם ספיישל אדישן, זה גם זוהר בחושך. שימו לב לפופ. חבר'ה, שימו לב. זה הרגע שאיירון מן בנוקמים האחרון נקש באצבע והציל את העולם. רואים אותו יושב ורואים אותו עם הכפפה של טאנוס, שהוא בדיוק ברגע שהוא נוקש באצבעות. זה הפופ הכי מיוחד שיכולתי לקבל, עם סטנד של הרצפה שהוא נלחם בה בקרב. אפילו רואים בבטן שלו שהליבה שלו הרוסה מהקרב שהיה. תראו, ממש רואים את הכוח הולך לכפפה. אתם רואים את כל הפסים הכחולים? זה פסי כוח שכאילו הולכים לכפפה לרגע שהוא נקש. וחבר'ה, כאילו זה לא מספיק, בקופסה שלו, כשפותחים את הקופסה, בצד הזה אני גיליתי טקסט שכתוב בו, שימו לב, שימו לב, I love you 3000. וואו, זה גמר אותי. איזה פופים יש לנו היום. סי! Let's get it on! חברים, לסיום, אחרי כל הטירוף הזה, כאילו זה לא מספיק, אני קיבלתי חבילה סופר אקסקלוסיבית ומיוחדת ונדירה של מארוול, הנוקמים, חבילה של טאנוס. יש פה חבילה שכוללת חולצה אקסקלוסיבית ופופ של טאנוס שאי אפשר לקנות בשום מקום, אלא זה בא ככה ביחד בחבילה. בחיים לא קיבלתי חבילה כזאת, אני עכשיו פעם ראשונה באמת פותח ורואה את זה איתכם. אני עוד לא יודע איך נראה הפופ, כי הוא בתוך החבילה שעכשיו פתחתי. בואו נראה. וואו, איזה מגניב, תראו. אז פתחתי את החבילה, ומה שיש פה זה בעצם פופ וחולצה. בואו ניקח קודם את החולצה. בואו נראה. וואו, איזה מגניב, תראו. יואו, תראו איזה חולצה יפה. זה חולצה רשמית של הפופים של פאנקו. אני חושב שהיא קצת גדולה עליי, בואו נראה. כן, היא קצת גדולה עליי, אבל למי אכפת? תראו איזה יפה זה. וואו, מדהים, מדהים. ועכשיו, הפופ. וואי, איזה יופי. חבר'ה, זה בעצם טאנוס מהסרט הראשון, Infinity War, שאני אפילו חושב שיש לי את הפופ הזה בדיוק, אבל זה מטלי. זה בצבע מיוחד ואקסקלוסיבי רק לחבילה הזאת. וואו, איזה צבע מיוחד. תראו איזה צבע. יש לי בול את הפופ הזה פה למעלה. תשלוף מהסרטון, מהארכיון הישן, את הפופ הזה שקיבלתי. טאנוס מסרט הנוקמים הראשון של אבני האינסוף. עכשיו שים את זה אחד ליד השני. רואים איך זה מטלי? וואו, איזה פופ יפה, והוא גם כבד, הוא עומד טוב, והוא ספיישל אדישן כמובן. וואו! חברים, אין שום משלוח שיכולתי לקבל לכבוד הבידוד שיותר טוב מזה. חוץ מאוכל,
כמובן. You know it. אז כן חברים, זה היה הסרטון להיום. אנבוקסינג לחבילת פופים מטורפת. קיבלנו פה פופים סופר מיוחדים של פורטנייט ושל מרוול ושל ריק ומורטי שעושה פלוטים. אם נהניתם מהסרטון הזה כמובן, תיתנו בלייק אם עדיין לא נתתם. ואם אתם רוצים עוד סרטוני אנבוקסינג לפופים, תכתבו לי למטה כדי שישלחו לי עוד ואני אראה לכם. וכמובן, כמו שאמרתי, הלינק לאתר של מיס נמצא למטה בתיאור, שם תוכלו למצוא את כל הפופים המטורפים האלה. אז אני הייתי עידן תלם ואתם הייתם הצופים המאלפים שלי. תמשיכו לשמור על עצמכם ותהיו אחראים עם כל מה שקורה שם בחוץ, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אבל עד אז חברים, יאללה ביי.